אח יקר, מה העניינים? רוצה לשתף אותך במסע שלי פה, ב-Hair of Istanbul, שערות של איסטנבול, כן? מספר לך קצת מה, איך הלך לי עד עכשיו. אז כמו שאתה רואה, כבר סיימתי את הניתוח אתמול, שהיה כליל. את המסע שלי התחלתי בזה שחיפשתי פתרון לשיער המקריח שלי, נכנסתי לאינסטגרם שלהם, אני משער שגם אתה עשית, אם לא, כדאי לך להיכנס. יש שם קרוב ל-1,000 תמונות, נכון להיום, של לפני ואחרי, עם תוצאות פשוט מדהימות. ראיתי את זה, אמרתי, יאללה, בוא ניצור איתם קשר. יצרתי קשר, האנשים עונים לך מיד, שזה לי אישית היה נורא חשוב, אף אחד לא אוהב לחכות לתשובות, ויותר חשוב מזה, הם לא דחפו אותי לתבוא, תבוא, תבוא. כן, זאת אומרת, הם מבינים שזה הליך רפואי, הם מבינים שזה משהו שאני צריך להגיע להחלטה הזאת לבד, בלי שילחצו עליי, בלי שאני אחר כך עלול להתחרט, וככה באמת היה. לקח לי כמה חודשים של חפירות, האמת שחפרתי להם שם, עד שהחלטתי, יאללה, אני עולה על מטוס ומגיע לפה. אני רוצה להגיד לך משהו. מרגע שהגעתי לפה, הכל עבד חלק, מושלם. אתה מגיע כבר בשדה התעופה, ידעו מי אני, כי שלחתי להם את התמונות של הלפני, וזיהו אותי, לקחו אותי למונית, מונית פאר כזאת, לא משהו מהרגיל, כבר נחמד, יש מישהו שמלווה צמוד אליי, מלון 5 כוכבים בקראון פלאזה, נוף לים, פסוט רצח, גם מחיר כאילו סבבה לגמרי. יום מחרת, הם הביאו אותי למשרד, סדרנו את ענייני התשלום, נתנו לי הסבר מלא, כל הזמן דואגים לך, אתה צריך משהו, אתה פה, אתה שם, אתה באמת מרגיש שעוטפים אותך, ככה בכל המידע שאתה צריך ובכל הביטחון שאתה צריך, לפני שאתה עובר את ההליך הרפואי הזה. זהו, זה ההליך של ככה אני אספר לך מה הולך, זה 8 שעות, כן, זה די ארוך, שזה לא רצוף אומנם, זה בערך איזה 3.5 שעות שמוציאים לך שערה, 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 כן? זקיקי שיער בעצם. לפי הצרכים שלך, זאת אומרת, אני יודע שיש קליניקאות אחרות שאומרות לך, שמע, אנחנו מוכרים לך 5,000 זקיקי שיער, השתלה, או 4,000, או אני יודע שבאנגליה, אז הם לוקחים לך אפילו פר זקיק שיער. פה זה לא ככה, בא, הם מסתכלים עליך, אומרים לך, שמע, אנחנו עושים לך את המקסימום שאתה צריך, בעצם מוכרים לך תוצאה סופית. אני אהבתי את הגישה הזאת, כי זה לא אמור להיות משנה, עוד 500 לפה, עוד 1,000 לשם. אני רוצה את התוצאה, לא מעניין אותי המספר. בבוקר, אתה קם מוקדם, 6:45 בבוקר כבר עושים אותך, שוב, אמרנו, זה הליך מאוד ארוך. הם כרגיל עומדים בול בזמנים, אין שום בעיה, אתה לא מחכה, אתה לא הולך לאיבוד בשום רגע, תמיד איתך כל הדרך, שזה קטע שאני אישית נורא נורא אהבתי. מגיע לחדר ניתוחים, ואז אתה מתחיל. בעצם את כל ההליך הזה, שהוא לא כואב בכלל. החלק היחידי שהוא מעצבן טיפה זה שאתה צריך את הזריקת הרדמה, זה הרדמה מקומית, צריך את הזריקות האלה, זה טיפה לא נעים, 5 דקות אולי גג, אחר כך אתה לא מרגיש כלום, אתה פשוט שוכב על כמו מיטת עיסויים כזאת מגניבה עם החור הזה למטה, ומתחילים להוציא לך שערה, שערה נורא רע בסבלנות, לחבר'ה יש סבלנות, מי שעבד עליי באמת, שני אנשים, אחד הם עושים את זה, הכל באיטיות וביסודיות. אחרי בערך 3-4 שעות יש הפסקה, שכבר לפני כן שואלים לך מה אתה רוצה לארוחת צהריים שלך, אני אומר לך תפריט גדול, מת עם הטעמים. שזה נחמד, זה הדברים הקטנים האלה שעושים לך את כל החוויה הזאת שיכולה להיות לחלק מהאנשים מלחיצה, לנורא נעימה. אתה חוזר פנימה, יש לך עוד 4 שעות שבה הם מתחילים להכניס לך אחד, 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 לאיפה שבעצם צריך להכניס את הסקיקים, להשתיל אותם. להשתית את הסקיקים. נגמר הדבר הזה, כרגיל, מחכה לך המונית למעלה, לוקחים אותך למלון, נותנים לך הסבר בדיוק איך אתה צריך לישון. עדיף לך, אגב, אם אני כבר אומר לך, תביא את הזה של המטוס ששמים פה, כדי שתוכל לישון עם זה בלילה, זה הם דווקא שכחו להגיד, אז הנה אני אומר לך, תביא את זה וגם חולצה כזאת עם ריצ'רץ, זה גם עדיף, כי אתה לא רוצה להכניס את הטישרט שלך ככה, כי זה עלול לפגוע לך בהליך עצמו. לילה ראשון הוא טיפה לא נעים לשינה, אבל בקטנה לגמרי. וזהו, החבר'ה פה כל הזמן, באמת, אני לא יודע כמה אני יכול להדגיש את זה, יש רמת שירות שהיא טובה, טובה מאוד מצוינת, ואז יש את הרמה שלהם. וזה קשה לבוא ולהגיד את זה, הם כאילו הם דואגים להכל, הם צופים את הכל, הם כל הזמן איתך, אבל לא במשהו מעיק, פשוט ברמה של מקצוענים. עד עכשיו, 100% פיקס, אני מבסוט רצח. וכמובן, המבחן האמיתי זה עוד 10 חודשים, אבל אין סיבה שזה יהיה שונה מהתמונות של האחרים. 1,000 גברים יצא להם מצוין, גם לנו יהיה פצצה. יאללה, תעשה את זה.